שלום שלום, ברוכים הבאים לרגע של חינוך. בגיל ההתבגרות הנער מגבש את הזהות האישית שלו. זה סוג של פאזל שמורכב מכל מיני פיסות חיים, חוויות מכוננות שהנער עבר במהלך חייו, ובצירוף תכונותיו המולדות ותכונות נרחשות, מכל זה הוא יוצר את האני שלו. כמובן, החוויה המכוננת המרכזית זו החוויה המשפחתית. זו חוויה שליוותה אותו משך שנים רבות. ההורים היו מאוד משמעותיים בשבילו. הבית, הדרך של הבית, אורח החיים של הבית, אג'נדה של הבית. ברור שזאת חוויה מכוננת, מרכזית ועיקרית. אבל הוא חווה חוויות נוספות. גם אם לא נרחיק לכת לחוויות טראומטיות שהדביעו עליו רושם. חוויות כמו שכול, אסון, פגיעה, דחייה חברתית, או סוג אחר של חוויה טראומטית, גם אם לא נרחיק לכת ונתייחס לחוויות הנורמטיביות, גם הן משמעותיות. ותהליך גיבוש הזהות הוא תהליך של קבלה ודחייה. קבלת חלק מן החוויות והפיכותן לחלק מהאישיות, להטמיע אותם בתוך האישיות ולהפוך אותם להיות חלק מהאני, ודחיית חלק מן החוויות ולהתייחס אליהם כדבר שהוא לא משמעותי. זו תהליך של דחייה וקבלה שמנותב גם על ידי התכונות המולדות והנטיות האישיות. לכן התקופה הזאת של גיל ההתבגרות היא תקופה מאוד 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 משמעותית. בסוף התקופה הזאת תהיה אישיות מגובשת עם אני. לעתים התהליך ממושך, קוראים לזה בימינו התבגרות מתמדת. בגיל 25 עדיין לא התגבשה אישיות, והבוגר, שהוא עדיין לא בוגר, מחפש את עצמו, מחפש את עצמו במזרח הרחוק, שמה שמה הוא ימצא את האני שלו. הוא מחפש ומחפש ומחפש, וזה אחד מהמאפיינים של החברה המודרנית, של גיל ההתבגרות, לא מסתיים מוקדם, אלא מסתיים מאוד מאוחר. יהי רצון שתשרה ברכה בעבודתנו החינוכית. שלום, שלום.